أنت وكل من معك في الإنجاز على النقاط الكبير اللي بتقوموا فيها. الأمر غيداء رناوي زعبي من خاتم الشعب، ואני מתכבדת גם להזמין את המשתתפים במושב הזה, מרום תודאי, ראש העיר תל אביב יפו, העיר שנערכה של רבי איתן, וכמובן כל דבר שנעשה במקום היפה והמקסים הזה מקבל טעם טוב. דוקטור מוחמד אלנתאלי, ראש מועצת סגולה, סייד ראמז חאזם, חיפה לא תקנה, גם לחיפה יש מקום מאוד מאוד חשוב בלב של כולנו בתור עיר יפה ומקסימה. אז אני גם מתכבדת להזמין את ראש העיר חיפה מר יונה יהב, סייד כרמל מחליפין, רעיס מנג'ל דגל כרמל, וראש המועצה גלבוע ארדן עטר. אני מקווה שכולם נוכחים. וכמובן, חשוב לנו לשמוע דברי פתיחה מראש עיריית תל אביב יפו, מרום חולדאי. שלום לך. שלום וברכה. אני רוצה רק את התרשמות שלך על האירוע בדרך כלל. יש לנו כאן, אני חושב, כנס מרשים מאוד, רואים את ההשתתפות הערה מאוד גם מצד הממשלה של השרים וראש הממשלה וגם מצד הקהילה העסקית וגם מצד ראשי הערים. בסך הכל יש כאן תחושה של שינוי באוויר, תחושה שקורים דברים ושאפשר להניע אותם קדימה. זו המטרה וזה מה שאנחנו רוצים להשיג. יש לנו עכשיו מטרה בשנה הקרובה לקחת את התוכניות המאוד מרשימות ולהפוך אותן למציאות. זו המשימה של הממשלה ביחד עם המנהיגות המקומית. אני מקווה מאוד שכל הקהל המאוד מרשים שנאסף פה יחד איתנו יביא לתוצאה. וגם שמעתי ככה מהקהל, מהשאלות שלו, שיש כאילו מרגישים שיש אפליות בין ערבים ליהודים, שזה, מה דעתך על זה? אני חושב שבהחלט לתחושות הללו יש בסיס. זה לא ש-60 שנה הכל היה עם שוויון, אבל אמר ראש הממשלה, בסופו של דבר צריך להביא לכך שהשוויון יתחיל אצל כל אזרח ואזרח, אצל כל אדם, ואז בסך הכל הוא נדאג גם לזכויות הפרט וגם לשוויון ההזדמנויות שלו, אנחנו נגיע גם לשוויון המהותי. תודה רבה. תודה רבה. שלום לך. שלום וברכה. רציתי רק להתעניין אם... בדרך כלל, מה ההתרשמות שלך? מה ההתרשמות שלך על אירוע כזה? זו הוועידה הראשונה, ההתרשמות היא שהרבה דברים קורים ומתרחשים בימים האלה, ואני מקווה שהדברים שנאמרים כאן היום נמצא להם קבלות בעוד שנה, כמו שראש הממשלה אמר, מתכוון לקיים את הוועידה הזאת אחת לשנה, והרעיון המרכזי זה לבדוק את הקבלות לגבי העשייה שמבוצעת מדי שנה. זאת תהיה הזדמנות טובה להוכיח שבאמת הדברים נעשים. ובדרך כלל אתה מרגיש את האפליות בין הערבים הדרוזים ליהודים? מהמקום שאני בא אני מרגיש את זה פחות. אולי הרגש... איפה אתה? אני פועל בפרויקט שמבוצע כרגע בכפר קאסם, שיתוף פעולה בין הרשות המקומית לקבוצה שלנו, שהיא קבוצה של יזם שנקרא רוני יצחקי. הוא פועל במקום ביחד עם תושבי הכפר והרשות המקומית, ואנחנו נעזרים גם ברשות הכלכלית. לפי דעתך, מדינת ישראל חייבת להתייחס יותר טוב לערבים לדרוזים? לא שומע. לפי דעתך, מדינת ישראל חייבת להתייחס יותר טוב ברצינות יותר למגזרים הערבים והדרוזים? היא צריכה להתייחס בתשומת לב הראויה ולראות אותם כאזרחים לכל דבר, וזה גם מה שמניע אותנו, ככה אנחנו פועלים, ויש לנו קבלות לעניין הזה בשטח. תודה רבה. לכן כל ההצעות שאנחנו מציעים, הן לא מתייחסות למגזר מסוים. כשהצענו סבסוד רשות הדרום בפריפריה, הצענו את זה בפריפריה לאזור עדיפות
לאומית א' בבנייה רבויה, לא חשוב אם זה ערבים, אם זה בדואים, אם זה דרוזים, אם זה חילונים, זה דתיים, כולם, כל אזרחי ישראל בתוך הדבר הזה, באזור העדיפות ובמקומות שיש לנו קצת מטרות גמיש. ההתייחסות שלנו לבנייה רבויה זה בהגדרה 4 יחידות לדונם, ולכן זה פחות משנה אם זה מי גר שם, אם זה אבא ובן וגיס ומשפחה, זה לא רלוונטי. העיקר שזה שרשום על שמו יחידת הדיור הזו, הוא אחד שלא היה ברשותו יחידת דיור על שמו, ואז הוא יקבל את הסיוע הזה ככל שאנחנו נצליח בנושא הזה במאבק פוליטי ציבורי, אנחנו צריכים גם את התמיכה שלכם. וזה יהיה לכל המגזרים, לכל הסירוצים. זה לא קיים? לא הבנתי את השאלה. עדיין אי אפשר, אחרי המאבק שדיברת, יכולים לנצל את המגזרים שקל, בנייה רבויה? היום, היום אני זוג מסעיר. אם קנית היום, לא היה אפשר. כן. זה לא למפריע. עדיין אני מנסה. זה מקרה שאנחנו ננצח במאבק הזה, ואנחנו ננצח פה בגלל שהוא צודק. ושהוא מתאים לכל המגזרים וחברתי, אז זה יתחיל. חברים, נושא את כל המסגרה שלך, האחרונה הייתה בקצר. לא, לא, קצר, איך אנחנו? קצר מאוד. השאלה שלי מופנית גם לאיימן, גם לגלדוראי, וגם באמצעותך, גם למשרד ראש הממשלה. אני גם יודעת את העשייה שהרשות לפיתוח כלכלי עושה, כולל הפיילוט ביישובים, מבורך, טוב וצריך עוד. אני באה מימין מעורבת, ומאוד חשוב לשקול ולשמוע מבחינת הפרמטרים של האוכלוסייה בעיר המעורבת, האוכלוסייה הערבית, הפרמטרים ברורים מאוד מבחינת יכולת גם כלכלית. איזה תכנון יש לכם, איזה תוכניות יש לכם, כי על פי הידע שלי, נכון להיום, אין שום התייחסות לערים מעורבות ולאוכלוסייה הערבית שם, וספציפית לבעיות הדיור, והשאלה גם מופנית אליך, בעיות הדיור בערים מעורבות ביפו ובאזורים אחרים, כבר הגיע לשיא השיאים של הסבל האנושי. מה בתוכניות האלה? אל תתייחסו לתושבים שם, חלק מתל אביב, או על פי שמדינת ישראל מתמודדת עם לא מעט בעיות מורכבות. והשילוב של האוכלוסיות הוא לא דבר קל, הוא לא דבר קל, לא לאוכלוסייה ערבית ולא לאוכלוסייה יהודית. בעיקר שסע, בעיקר העניין, בעיקר האמוציות אולי, אם נצביעים לעמים מורכבות. זה נושא שבהחלט התחיל להשיג אותנו. לצערי הרב, אני לא חושב שיש תשובה או מתכון או ספר, בניגוד לתוכניות כמו אני כאלה ואחרים, שהיה לנו הרבה ידע, מידע, מה שנעשה בעבר, מה הצליח, מה לא הצליח, מה החסמים, מה הבעיות, כאן יש הרבה מאוד שאלות. אני חושב שבהחלט, זה נושא שאנחנו צריכים להתעסק איתו בשנה הקרובה, הוא כבר היה איזה ראש הממשלה פעם אחת בדיון, ואני מניח שאנחנו נחזור גם לראש הממשלה עם הצעות וגם עם פעולות, ובסוף השנה נצטרך לקבל תוצאה. אני מודה לשבת את הדברים של הממשלה, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה מגיע במרכז המעביד של החיים כאן בארץ. إذا مستمعينا ومشاهدينا التقينا اليوم برئيس بلدية الناصري في قاعة النمال بيافو. حبيت أسألك إياه إنه هناك أنا حسب ما حسيت إنه اليوم عم بيعطوا تقريبا إنه العرب تطالب بحقوقها، فهل هيدا الشيء حسب رأيك مضبوط ولا تمويه لأشياء ثانية؟ العرب بتطالب في حقوقها منذ قيام الدولة وانتهاج سياسة تمييز قومي في من كل حكومات إسرائيل.
هذا ليس بالأمر الجديد. هذا المؤتمر يأتي لعرض خطة بموجب قرار حكومي لتمويل تطوير بنى تحتية داعمة للتطوير الاقتصادي في الوسط العربي، وهذه الخطة أتت بعد تقرير منظمة OECD والتي سعت إسرائيل للانضمام إليها بقوة. وبموجب تقرير هذه المنظمة كانت هناك عوائق لذلك. إحدى هذه العوائق هي الفجوات الكبيرة القائمة بين الوسط العربي واليهودي، وبشكل خاص في المستوى الاقتصادي الاجتماعي. هل تعتبر أن العرب عم يحضر حقوقهم دولة إسرائيل؟ سؤال غريب، لأن القاصي والداني يعرف أنه ما زال التمييز قائم والواقع يعكس ذلك. هل تعتبر أنه المطالبة تبعتكم بتجيب جدوى؟ ولا بس مسايرة للعرب هيدي اللقاءات اللي عم يعملوها؟ لا، المطالبة والنضال من أجل الحقوق هي أمر حتمي، لأنه لا يمكن أن يحصل من هو مميز ضده على حقوقه دون أن يخوض نضال لذلك. ولا مرة من يملك القرار ومن يملك القوة يتطوع من تلقاء نفسه لإعطاء الحقوق لمن حقوقه مهضومة، هو يضطر لذلك للتجاوب مع نضال تخوضه الأقلية التي تسعى لتحقيق حقوقه. بس انت مثلا حسب ما قلت لي هلا انه احنا من قيام الدوله عم نسعى لحتى لي بعدنا عم نناضل نطالب بحقوقنا، بينما في ناس لاجئين الدوله عم تستقبلهم وعم تعطيهم حقوقهم وكانه هم كانوا من قيام هذه الدوله. شو رايك في هذا الموضوع؟ هذا هو جزء من ما نسميه بسياسه التمييز القومي. الدوله تسمي نفسها دوله يهوديه، وبالتالي من انطلاقا من تعريف الدولة كدولة يهودية، هذا الأمر بحد ذاته ينطوي على تكريس واقع تمييز ضد العرب الذين هم مواطنون أصليون في هذه البلاد. سيدي، بما أنك أنت صاحب بلدية نوعا ما كبيرة، فهل يا ترى حسب وجهة نظرك الشعب له يعني الشعب مذنب هيدا الشيء؟ يعني العرب نحن بحد ذاتنا مذنبين بهيدا الشيء ولا بس هي سياسة عليا ما نقدرش نتغاضاها؟ يعني لا يمكن لوم الضحية. الضحية نحن الضحية وليس الجاني. شكرا لك.